רון נשר. רון נשר הוא מלך ענק. תרשמו לו לערוץ, הוא גבר ענק. ואני אומר שחייב לפתוח עליו אפליקציה, הוא מלך. היוטיובר הכי מצליח שכל כך ראיתי שהוא אפילו הגיע לחדשות עם סטטיק ובן-אל. ואני אומר לכם, תרשמו לו לערוץ. מי שלא נרשם, אז חבל מאוד. ו... יש לי עכשיו להגיב לו לסרטון עם ליצן. אני צופה בזה. אני זה. שתי אלה אותו דבר, קניתי בשחור, אני קניתי בלבן. שתי מתלהבים, זה אסים שקונים ביחד דברים, אתה מבין? חולה על אנשים כאלה. איזה חול. אחי, כמו פטרול לילה אנחנו. יום כיפורו נשק. מה זה אומר? ראית כמה פתאום באו? כן, אחי, מה זה? אתה רואה שאתה דבר לשם? כן, אני תופס את הבן סונה הזה, אני משפט אותו. והוא דבר לי ככה מהפנים. ראית את השני? הרי ניפצו שתיים. בן זונה, בהתחלה הייתי בטוח זה אבן. לא, זה האבן, הייתי מחזיר אותה. אם זה האבן, אני רץ אחרי האוטו כמו מטורף, אחי. אם זה אבן, בלי לחשוב, פשוט נתחיל לרוץ. אחריו, ישר. וכמה ילדים, קרעים, נחלות, הרמת את כולם. השיכון באוויר, אחי, מה אתה גנוב? אני אביא את זה. זק! מה זה עושה לי? מה זה? מה יש שקבעתי? שינלו אותך בתוך חי... אושר! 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 מה הוא עושה? ומי זה הטמבל הזה? כזאת בדיוק. אחי, משהו מפגר. הוא היה פגור. אומי. כפי שראיתם עכשיו, אני אסמן לכם את התגובה של הליצן. זה הפרצוף ליצן. ואני אעשה לו כזה קו. ממש כאן. תמונה של ליצן עושה כזה שקט. ומה שהוא אמר זה לא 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 קופץ על רון נשר. אני מעריך אותו. אין לך מה להעריך אותו חמוד. רון נשר יותר מלך מבחר. זה ליצן מפגר. רגע, אני רוצה להגיב לו. מלך המלאכים. מי שאוהב את רון נשר, קישור לערוץ שלו כבר למטה. וגם שנהנתם, ויאללה ביי. זהו, ולהירשם לערוץ שלו וגם שלי, אבל עדיף את שלו. יאללה ביי!